אתם יודעים, באים אליי אנשים, ילדים, תוסכלים. אומר לי, למה אותי אבא שלי לא אוהב כמו שהוא אוהב את אח שלי? למה? אני עושה הכל בשבילו. אתם יודעים, אני באבונותיי הרבים, ראיתי סרט שנקרא גלדיאטור. זה סרט ש... אני רוצה להגיד לכם את האמת. בסרט הזה היה הרבה מוסר. אז כל אחד יכול ללמוד מוסר מהסרט הזה, מי שראה את הסרט גלדיאטור. בסרט הזה יש הרבה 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 מוסר, על כוח ההישרדות ואין ייאוש בעולם. אני תמיד לוקח דברים בחיים שלי, גם שהייתי חילוני. תמיד רציתי ללמוד מה אני לומד ממה שראיתי. אפילו שאתה רחוק. יושב ונזכר בסרט הזה שאני, לעניות דעתי, הייתי בן 18. אני זוכר, הבאתי את זה מהספרייה DVD. ראינו את זה, אני, אחים שלי, אבא שלי. היה שם קטע אחד שהכי כאב לי. היה שם את השחקן הזה שנקרא ראסל קרו, הוא הגלדיאטור. והוא היה לו מישהו שהוא היה המלך. הוא היה משרת אותו. הוא היה משרת את רומא. והמלך הזה, רגע, לפני שהגיע לזקנה, הוא כתב את הירושה, את הצוואה שלו, מי ימשיך אותו. והוא לא רצה שימשיך אותו הבן שלו. הוא רצה שימשיך אותו החייל הנאמן שלו. ואתם יודעים, היה איזה קטע כואב בסרט שאחרים, לא יודע אם זה כאב להם. אבל היה הקטע שהבן הזה אמר לאבא, אני בסך הכל רציתי את האהבה שלך. רציתי את הכבוד שלך. רציתי שתאהב אותי. רציתי שתחבק אותי, אף פעם לא חיבקת אותי. הוא לקח את אבא שלו, הוא שם אותו על החזה שלו וחנק אותו. ואבא שלו התחנן אליו, די, אני נחנק. ואז מה הוא אמר לו, מה רציתי ממך? קצת אהבה, קצת פרגון, קצת שתתייחס אליי, שתגיד לי פעם אחת שאתה אוהב אותי. אתם יודעים, ילד שגודל, שאבא שלי אוהב אותו, אוהב את החבר שלו, אוהב את העובד שלו, אוהב את האח שלו, אוהב את הבן אחר שלו, והוא לא אוהב אותי, הילד הזה יכול לגרום למצב לעצמו שהוא יתפלל שאבא שלו ימות. אתם מהגלדיאטור זוכרים את זה שהוא ניצח בקרב, והוא חזר לאשתו ולבן שלו. אני זוכר את הקטע שהבן הזה הרשע, שכולנו רצינו שהוא ימות. אני זוכר את הקטע איך הוא הגיע לזה שהוא הגיע, לאן שהוא הגיע ולמה שהוא הגיע. הוא הגיע לזה שהוא לא קיבל חום ואהבה מאבא שלו. הוא הגיע לזה שהוא קינה לזה שאבא שלו אוהב את החיילים שלו ולא אותו. שהוא אף פעם לא ראה בו מוצלח. הוא אף פעם לא אמר לו בן מוצלח ואהוב שלי. הוא תמיד ראה אותו בתור כבשה שחורה. ומי שמרגיש כבשה שחורה, יש לו שחור בחיים. ומי שעשה לאנשים שחור בחיים, תסלחו לי, זה אבא ואמא, שלא היו שם להגן, להציל, לתמוך, לתת חום ואהבה לילדים בחיים. לכן אני אומר, אם זכיתם שיש לכם אבא ואמא שלא עושים הבדלים ביניכם, יש לכם אבא ואמא שלא גורמים לכם להרגיש פחותים ממישהו, גורמים לכם להרגיש שאתם יותר מכולם, גורמים לכם להרגיש שווה בשווה עם כולם, כמה צריך להעריך אותם. אלה הורים שצריך לכבד אותם ולאהוב אותם. כי לצערי היום בחיים, אנחנו, זה לא מובן מאליו שיש הורים טובים.